לא משנה חבר כנסת, אומר שהוא יירה בו, זה לא מעורר בכלל שערה. לא מעורר שערה. למה? כי יש פה בין חברי הכנסת, לצערי הרב, כנראה זה נוגע גם איך הוא אמור לזהות שאתה חבר כנסת ולא מחבל? לא מחבל שהולך לדרוס שוטר, שמגיע לדרוס שוטר, שמגיע לדרוס שוטר באמצע הפגנה בהרחבות נגד מדינת ישראל. אביר, תצא לשתות קפה. אתה בקריאה שלישית. אתה לא רק, אתה שונא ישראל שלא נולד עוד אחד כמוך במדינת ישראל בחיים. אנחנו חבורה של פריירים שנותנים לכם להיות כאן. הגיע הזמן להעיף אתכם מפה קיבינימה. אבל אתם נשענים עליהם, אביר. אתה חצוף, חוצפן וצבוע, ואתה הצבוע הכי גדול, אחמד טיבי, שלא צריך להיות פה. חבורה של צבועים, אתה לא שווה את הנעל שלי. אתם חבורה של צבועים, אתה בן אדם צבוע, לא צריך להיות פה. אתה לא שווה את הנעל שלי. יאללה, יאללה, חפף.